ידוע ששלושה שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. שימו לב, ברוך השם, במשפחות ברוכות ילדים אנחנו רואים את הברכה. כי ארגון עניין של חיים שם למטרה עידוד הילודה וסיוע לנשים במצוקה, וזה כולל הכל. אני אמא חד-הורית ל8 ילדים, שלהפתעתי גיליתי שאני בהיריון. האמת היא שהופתעתי וקיבלתי את זה ממש בצורה קשה, והדבר הראשון שחשבתי זה היה לעשות הפלה. אנשים שיודעים לעזור, ולי בכל אופן הם עזרו להשאיר עוד עובר בחיים. חסר לי איזה פח אשפה, אמא. ככה היא אמרה לה, ואמא שלי בכתה ואמרה לה אולי בכל זאת, אולי אפשר לעזור, אולי... מה שנקרא לראות בעיניים, אחד מהניצולים של ארגון עניין של חיים. כמה שווה הדבר הזה? יש מחיר? הסתבח שמולד. איזו יצירה. בן פורת יוסף. בן פורת עליין. יופי, כפיים לארגון עניין של חיים. כשאני נכנסתי להיריון, לא היה שום גורם אחד, ולא אחד יחיד מסביבי, שיבוא ויאמר לי, אל תפסיקי את ההיריון, תמשיכי את ההיריון. בזכות עמותת עניין של חיים, אני צריכה ללדת, בזכות עמותת עניין של חיים. אמא, אני מבקש לך לנהל. אמא, אני לא מצליח, אני ילד טוב. ואני מאוד מאוד שלמה עם ההחלטה הזו שהחלטתי לא להפסיק את ההיריון ולהמשיך את ההיריון, ועל זה אני ממש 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 מברכת את העמותה הזו. אני רוצה לחיות, אמא. אמא, זה לא סתם פה, זה עניין שלך. ספר היחידי בעולם שנכתב לכל העוברים שהובנו, כל העבודות שהובנו בעולם, והספר הזה במיוחד לעניין הזה. היוד מלאה. קודם כל שהרב ידע שהספר הזה מוקדש לכל העוברים שהובנו. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. אחת האימהות באה פעם אחת, שעה אחת, להזמין אותי לחתונה של הבן שלה. אמרתי לה, גברת, אני עסוק, אין לי זמן. מה, לבן שלי, לא, אתה עסוק? אתה יודע מי זה הבן שלי? זה הבן שלך. אמרתי, מה פה זה הבן שלך? אמרה לי, לפני 20 שנה, אמרו לי הרופאים, זה יהיה חגר, יהיה עבר, ותפילי. באתי אליך, אתה השפעת עליי שאני לא אפיל. בזכותך זה חי. נולד ילד, ברוך השם, בריא ושלם. והיום הערב החופה שלו, אתה לא תבוא לחופה? אתה לא, אני אבוא. זה היה המעשה. נמצא כאן הצדיק המקובל, הרב יעקב עדס, שיברך אותנו את עניין של חיים, את כל המשתתפים בכנס, ונתברך ונברך בעזרת השם. מי שגורם לעזור, זה מצווה כולנו, זה השם כוח יעזור, כולנו, כל העוזרים, כל המסעים, שזכה כולנו לישות נפלאות, טובה וברכה בכל מיני כדי לעשות ברכה והצלחה וגדולה. עניין של חיים הצילו למעלה מ-12,000 ילדים שהיו אמורים ללכת לפח האשפה, והיום הולכים על רגליהם חיים בריאים ושלמים בזכות הרב. הרב גבאי מתקשר אליי ומבקש לדבר עם ממש להצלה, הצלה. ואני לא יודע, פעם היו רוצים להציל חייל שנפצע, אז היו לוקחים מטוסים, מסוקים, עד שמצילים חייל אחד, וזו מצווה כזאת גדולה, וזו הצלת נפש מישראל. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. האמא לא יכולה להגיד, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, כי הוא שותף גם האבא, ולפני זה השם שותף.
ממש מצווה כזאת גדולה שהם זוכים לעשות, להציל הרבה אנשים שממש אומרים להם והם חושבות שטועות, חושבות שזה מותר. אז הם מסבירים להם שזה אסור, זכות גדולה מאוד. כל מי שעוזר לכם, הוא יודע שזה, הוא עושה מצווה גדולה גדולה, כי הוא מציל נפש מישראל. אלה שמסכנות, שבאמת המצב שלהם קשה והם לא יכולות, ואומרים שיש להם הרבה ילדים ואין להם פרנסה, ואז גם בגלל זה מרשים להם להפיל. והם אומרים להם, מסבירים, עוזרים להם בכסף ובכל הדברים שצריך לעזור, העיקר שלא יפילו. אז זו זכות גדולה, היא רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, שיהיה לכם הצלחה גדולה, שתצילו, אמן, אמן. ותצליחו, ושיהיה לכם שפע של כסף, שתוכלו לעשות הרבה מצוות הרבה זכויות הרבים. והיין הזה יהיה לרבועה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור ויעזור לכל העוזרים והמסייעים למצווה הגדולה הזאת של הצלת נפשות. השם ייתן לכם כל משאלות לבכם לטובה, ובכל אשר תפנו תזכירו ותצליחו, שיהיה לכם השפעה גדולה, חזקה, שתצליחו להציל הרבה מהפלות, ושתזכו לחיים טובים.